כשהאנימטור מתחיל לגלות על אופי של הדבר, הוא בעצם בודק את הדבר דרך עצמו. מי שלא מכיר את הרון, הוא נראה חמוד, נראה מסודר, אבל כשהוא מתחיל לצייר, חבר'ה, המון דברים יוצאים משם. אין לי קשר לשום מקום. למה שאין לי קשר לאן שם? אני רוצה ללכת במקום שקט שאף אחד לא ידע בו. הדרמה זה של גיל ההתבגרות. כי בגיל ההתבגרות כל ילד מספיק חכם, מספיק חושב, הוא מתחיל לחשוב על עצמו מי הוא ומה הוא הולך להיות. ברגע שהוא שונה, יכאב לו. אין מה לעשות. גם אם הוא אתיופי וגם אם הוא רוסי וגם אם הוא איטלקי.